חלק 2 של המסעדה, בואו נמשיך. תראית, אפשר נייר? נייר? כן, בטח. וואי, צ'יפס רך מדי. הנה המזלג שהיה מלוכלך, והנה הנייר, בתיאבון. יאללה, בואי נתחיל. השניצלים, צ'יפס והקטשופ נראה זהר מדי בגלל הפילטר. אני שיינה שתתה. מיונז עם מכסה. בתיאבון. זה לחמשע. בואי נמשיך. מתחת שפטה. עוף. בחמד תראית, אפשר בטח לשמר הסגול? כן. לא, זכרתי. זה חדש. אני אגיד לשמוע. מה אתה אוכל? לא חושבת שזה אתה. כן. אני חושב שזה אתה. עכשיו עבודה. מה זה? זה עכשיו אתה תתחיל לאכול. יש פה, אני לא רוצה שתתן לי. אין לו דלו? מה? אין לו דלו? יש. לא חייב הכל. אני חושב שזכרתי עם חדש. חינם. לא חייב בצע. וואו. דלי. תגיע. תגיע. תגיד, למה אני יכול להגיד לך? משהו. קודם כל תגיד לי. אתה לא רוצה, אבל לא חושב, יש לי גם לך. למה יש לך אחרת בצפר? למה יש לך אחרת בצפר? איך אתה תחזיר הכל ביחד? אני בשביל רק את זה. זהו, כבר הגיע השלב. לא, טוב, העברנו את זה לאחד. זה מהיר. זה לאט. כן, בסדר. אחד צ'יפס. לא, אבל בסדר. אנחנו אחד. אחרי אני לא מפריע מלהפריע פה. טוב, שנסיים עם האוכל נחזור לכם. טוב, אז ביי חברים, מקווה שנהנתם. אל תשכחו לרשום לנו בתגובות למטה מה היה הכי מגרה אתכם, וביי יוש, מקווה שנהנתם.